אני רוצה לומר עוד נקודה חשובה. הוא מוציא הרבה ספרי רבני מרוקו. יש פה, יושב פה איתנו, ידידנו הרב טולדנו, שהוא הוציא ספר דרכי שלום ואמת, דברי שלום ואמת. הספר הזה כולו בא מיועד לחלוק על מלכות יוסף ולהביא מנהגי מרוקו. ואני רוצה לומר לו, עוד הרב, זה דרכה של תורה, אין דבר חשוב מאוד, עד הרבה. ידיד תורה וידיד. עכשיו כדי נותן לברכים צעירים לענות. יש לי קודם איזה קושיה, באים, יושבים ועונים. וקודם אחר כך הוציא עוד ספר, יענה בחזרה. ידיד תורה וידיד. אנחנו מחפשים בסך הכל לעמיתה של תורה. אין לנו נגיעות. זה דיאנה, זה לא דיאנה. כולם אוהבים, כולם ברורים. כל החכמים, כולם אנחנו רבים. תראו מרן רבי עומר, איך הוא בקיא בספרי רבני אשכנזים, בקיא ברגל, נודע ביהודה, שואל ומשיב, שגעת אויה, איך הוא בקיא ברבני אשכנזים? איך הוא בקיא ברבני התימנים, רבני התוניסאים, רבני מרוקו, מקום לכל כל. התורה, כולנו מאחדת. זה מה שעושה כבוד הרב. הוא לא הוציא רק ספרי רבני מרוקו, נראיתי את הקטלוג שלו, והוא חושב, הוא הוציא גם מחלה, בעיראק, כל המקומות כולם הוציא, שימשיך בדרך הזאת.